מרגש ומשמח שאתם כאן. ובעוד כמה דקות ניכנס לאירוע, אירוע הענקת עוד זכויות האדם לשנת 2011, שהוא גם יובל השלושים להענקת עוד זכויות האדם. זה עוד שהעבודה התחילה להעניק לפני 30 שנה, וזה לא רק 30 שנה לעוד זכויות האדם, זה גם 40 שנה לעבודה לזכויות האזרח, שנוסדה ב-1972. אז שני ציוני הדרך האלה הם כל כך מרגשים ומשמעותיים וכל כך לא מובנים מאליהם. לחיי המאבקים שעוד יהיו, למען זכויות אדם, שוויון, סוף לכיבוש, צדק חברתי ודמוקרטיה, ולחיי 30 השנים הבאות, להמשך המאבקים וההצלחות של כולנו. לחיים. התכנסנו היום לטקס השנתי המסורתי של הענקת עוד זכויות האדם על שם אמיל גרינצווייג, זכרו לברכה. אלא שהפעם מדובר באירוע מרגש וחגיגי. מלבד העובדה שזו השנה ה-30 להענקת האות, השנה אנו מציינים גם 40 שנות לפעילות האגודה. כשסוקרים את 30 השנים מאז החלה האגודה לזכויות האזרח להעניק את האות, ואת 40 שנותיה של האגודה, מתקבלת נקודת מבט נוספת על האתגרים שהיו אז, על תקופות השפל של מצב זכויות האדם בישראל, ובוודאי בשטחים הכבושים, על כברת הדרך, על ההישגים המרשימים, כמו גם על הכישלונות. אנחנו כאן היום, בין השאר משום שאנחנו נחושים ומאמינים בדרכנו, ולכן חשוב לנו להוקיר ולחזק את כל אלה הפועלים ללא לאות, ומתוך אמונה עמוקה בזכויות האדם בישראל. אני מתכבדת להזמין את נשיא האגודה לזכויות האזרח, מר סמי חייט. שלום לכולכם, מרחבן לג'מיע. מדינת ישראל אחת המדינות העשירות בעולם. קטנה, ללא משאבים, אבל עושר אדיר. אבל היא אחת המדינות עם חוסר צדק חברתי הכי גדול בעולם המפותח. ולכן אני שואב עדות, שאני מסתכל באמת, אני רואה הרבה חושך. אני מודה לכם שאתם מזמינים אותי מדי פעם לאירועים כאלה, וזה מעודד אותי כדי לכתוב, ולכתוב טוב, אסור שהדיו תהיה תבולה בייאוש, ואתם נותנים לי את התקווה. האגודה לזכויות האזרח היא אחת התופעות שהולכות ולהיות נדירות במדינה הזאת. אני מברך בכל זאת אלה שקיבלו את האות השנה של האגודה על אומץ ליבם, ובאמת כדי היום להטיף למה שהם מטיפים אלה שקיבלו את האות ודומיהם,
צריך עוז רוח ואומץ לב. בעצם זה עוד על גבורה בחברה שראה בגיבורים אויבי הציבור. תודה רבה שבאתם, תודה רבה שהזמנתם. הסיפור של עוד זכויות האדם על שם אמיל גרינצווייג הוא בעצם הסיפור של המאבק למען זכויות האדם ב-30 השנים האחרונות. אמיל גרינצווייג מחובר לאגודה בכל מיני זוויות, הוא גם היה חבר באגודה. לאחר הרצח הנורא, הפרס, הוחלט לקרוא את הפרס על שמו החל מ-1983. אנחנו מצפים בתקווה ובאופטימיות זהירה מאוד ל-30 השנים הקרובות. אנחנו חוששים שהמאבקים שנאבקו עד היום נאלץ להמשיך ולהיאבק בהם. לא רק שהם לא יורדים מאיתנו, אלא נוספים הרבה מאוד מאבקים חדשים. לפני 30 שנה לא היה מאגר ביומטרי, ולא הייתה בעיה של פרטיות באינטרנט, כך שהמאבקים רק הולכים ומתרחבים, ולכן אנחנו צריכים גם להגדיל את הכוחות ואת המאמצים. אבל בזכות באמת החתנים והקלות של הפרס, שבאומץ, בנחישות, בדבקות במטרה, פועלים במשך עשרות שנים למען קידום זכויות האדם, אנחנו עדיין מאמינים שהצדק ינצח, והגיע העת להזמין את שם טוב לוי. שנת 2011, קרן נויבך. נויבך סקרה ומסקרת בהרחבה ובהעמקה נושאים חברתיים עוד הרבה לפני שהם היו במרכז סדר היום הציבורי, על רקע ההתקפות מצד הכנסת על חופש הביטוי וחופש העיתונות, ועל רקע רוחות ההשתקה המנשבות במסדרונות כלי התקשורת, בולטים במיוחד לטובה קולה הייחודי של נויבך כעיתונאית וכאישה, והתעקשותה להמשיך ולעסוק בנושאים חברתיים. לפני שנתיים קיבלה העורכת של התוכנית שלי, מירית הושמן, טלפון מנגדיר זאת אישיות בחירה. מה יש לכם אתן עם החברתי הזה? אולי די כבר. חברתי, חברתי, חברתי. אין שום דבר אחר חשוב במדינה, עונה תחת המונח הזה חברתי, אני אוכל להכניס כמעט כל דבר שמשפיע על החיים שלנו כאן. חברתי זה הפרטה של המוקד של השירות לביטוח לאומי. חברתי זה כמה מזרחים מכהנים כשופטים במערכת המשפט הישראלית. חברתי זה מלחמה של כמה תושבים מנתיבות לקו אוטובוס ישיר לתל אביב, אגב ניצחון קטן של השבוע האחרון. חברתי זה לבדוק סעיף סעיף את חוק ההסדרים. חברתי זה הקרב על תמלוגי הגז ולבדוק מי מרוויח ומי מפסיד מהעסקת עובדי הקבלן, ולמה כל כך הרבה גורמים מפעילים כל כך הרבה כוח כדי לשמר את צורת העסקה הזאת. חברתי זה גם להבין איך האח הגדול משפיע על החיים שלנו, ולהבין שלעומדים בראש זכייני הטלוויזיה המסחרית היום יש יותר כוח מאשר למרבית שרי הממשלה. חברתי זה לנסות ולהסביר את הכוחות שמפעילים את עולם העיתונות הישראלי. כוחות גדולים וחזקים שמשרתים במובהק אינטרסים פוליטיים וכלכליים, זאת עובדה, חייבים לדעת אותה כשפותחים עיתון, כל עיתון. עוד זכויות האדם, השם אמיל גרינצווייג, מוענק לכוח לעובדים. מאז הקמתו בשנת 2007 ארגן כוח לעובדים אלפי עובדות ועובדים במספר מרשים של מקומות עבודה ועיסוקים, במגזר הציבורי, במגזר הפרטי, בתחום השירותים ואף בעמותות החברה האזרחית. ייחודו של הארגון ביכולת שלו לחבר בין עובדים מעולמות שונים. כך, באספות של חברי הארגון יושבים זה לצד זה עובדים מחיפה כימיקלים ומהגרות עבודה העוסקות בסיעוד.
הארגון שינה את תפיסת קהילת העובדים, את תחושת העצמה של קבוצות העובדים, ואת התודעה של המדינה, המעסיקים והציבור הרחב לגבי המשמעות העמוקה של התארגנות עובדים. מזה עשרות שנים לא נראה שינוי שכזה בתפיסת הזכות להתארגנות מימושה. בקצת יותר מארבע שנים של פעילות איגד כוח לעובדים כ-8,000 חברות וחברים. זכות ההתארגנות היא שער לזכויות האדם גם בשל המשמעות הפוליטית העמוקה. היכולת של פרטים שאינם נהנים מיחסי הכוח הקיימים בחברה להתאגד ולשנות את מבנה הכוח שמשפיע על חייהם הוא הפתח לחברה אזרחית שפויה ומתקדמת בכל תחום שהוא. והיום אפשר להגיד שהצלחנו, לפחות בשלב הראשון של החזון, להקים כוח לעובדות ולעובדים בישראל. תודה רבה. עוד זכויות האדם על שם אמיל גרינצווייג, זיכרונו לברכה, לשנת 2011, מוענק על אות למפעל חיים לעורכת הדין תמר פליק שריק. הוועדה בחרה להעניק לה אות על מפעל חיים על פעילותה הנמרצת במקום בו מתרחשות הפרות כה רבות ובוטות של זכויות האדם. בחסות הכיבוש ומערכת החוק הנפרדת לפלסטינים תושבי השטחים הכבושים. בשנתה ה-85 עורכת דין פליק שריק עדיין פעילה, נמרצת ומחויבת להגנה ללא חטא על זכויות האדם. את האגודה אני מכירה משנת 1987, כשנתקבלתי להפתעתי לעבודה בה, כשכל ויתקי היה שונה. וכן במשך 25 שנות היכרותנו ושיתוף הפעולה בינינו, שמחתי לראות את האגודה גדלה, מתרחבת, מרחיבה שטחי פעולתה. נכון לעכשיו נותר שטח אחד שהוא בעיניי החשוב ביותר בתחום זכויות האדם, מפני שהוא סובל יותר מכל תחום אחר מפגיעות חמורות ביותר באדם ובזכויותיו, והכוונה כמובן לשטחים הכבושים. ילדים שזורקים אבנים, דוגמה, ילד זרק אבן על החומה, החומה. לא היה שם אף חייל בסביבה. השופט עצר אותו מהליכים כי ישנה הלכה שזורקי אבנים הם מסוכנים. וכיוון שאני צריכה לסיים, אני אומר רק דבר אחד, מי שיושב באולם הדיונים ומחפש חזקת החפות, לא מוצא אותה. מה שהוא באמת מוצא זאת חזקת אשמה. גם פה נסיים. אלך לארץ אחרת, אפליג לים אחר, אמצא לי ראשונה, טובה מזאתי כמה, כי כאן אני כושל, רפא ומבטר, כי כאן נמק ליבי ורוח בי לא קמה. האם תקום בי רוח, קום מן הרפיון, האם אמצא בי כוח?